מסכת סוכה דף ח', נתחיל מסוף העמוד הקודם, 8 שורות מסוף העמוד, מהפסקה אמר רבי יוחנן. אמר רבי יוחנן, סוכה העשויה ככבשן, הכוונה בזה, סוכה שעשויה כמו עיגול, זה נקרא כבשן, אם יש בהיקפה כדי לשב בה כפדה את בני אדם, כשרה, ואילה אם לא פסולה, הכוונה, אם אני יכול לשים בהיקף שלה, כלומר בכל העיגול, מסביבות העיגול, אני יכול לשים 24 בני אדם, כלומר צמודים אחד לשני בצורת עיגול, על ידי כך זה כשר, ואם לא זה פסול. כלומר צריך שיהיה מינימום אפשרות להכניס 24 בעיגול. מה החשבון? כבר נגיע לחשבון. אומרת הגמרא הקדושה, ראשית כל, כמן, כרבי. כמו מי רבי יוחנן סובר, הוא סובר כשיטת רבי. רבי יהודה הנשיא, כמו שכבר ראינו בדף ג', שהוא סובר שסוכה המינימלית היא גודל של 400 על 400. אומרת הגמרא, דאמר, כל סוכה שאין בה 400 על 400, סוכה. פסולה, ולכן סוכה כזאת העגולה, בשביל שיהיה בפנים ריבוע של 400 על 400, אנחנו צריכים שאפשר לשים בפנים עיגול של 24 בני אדם, וכמו שאנחנו נראה בעמוד הבא איך עושים את החשבון שהגענו ל-24 בני אדם. אומרת הגמרא, ראשית כל יש להתבונן. מכדה, גברא בהמתא יתיב, כלומר, בן אדם אחד יושב בתוך אמה. אם אדם יושב בתוך אמה, ואנחנו יודעים כלל, כל שיש בהיקפו שלושה, יש בו, כל שיש בו היקפו שלושה טפחים, יש בו רוחב טפח, אם ככה, בתרי סרסגי, והכוונה בזה ככה. זה כבר כלל שלמדנו אותו כמה פעמים, הזכרנו את זה במסכת העירובין, ועוד כמה מקומות, שכל עיגול שיש בה היקף שלו טפח דהיינו, שיש לנו מכאן וכאן, יש לנו טפח, אם ככה, כמה העיגול בעצמו, העיגול בעצמו יהיה לנו שלושה טפחים. תמיד ההיקף הוא פי שלוש מאשר הכותל. תמיד, אז אם ככה, אם אנחנו אומרים שכל שיש בהיקפו טפח, אז לכן בעיגול שלו יש שלושה טפחים, אם נעשה את זה לחשבון, בתריסר סגי, ב-12 אנשים, מספיק. למה? כיוון שאם אנחנו צריכים לשים בפנים ריבוע של 400, אז אם ככה אנחנו נצטרך לעשות את החשבון של העיגול, העיגול הוא פי שלוש מאשר ההיקף שלו, ואז אם ככה, אם בפנים יש לנו 400 על 400, אז יוצאים פה 4 כפול 3, כי אנחנו אומרים בעצם שההיקף הוא פי 3 מאשר הקוטר, כמה יצא לנו 12? איך הגעת לחשבון של 24, זה הגמרא שואלת על רבי יוחנן, אומרת הגמרא, מתריסר סגי, מתריסר הגמרא, אנחנו עוברים לדף ח' למעלה, הנמי לבי עיגולה, אבל ריבוע, בריבוע בעיית פה, כלומר, כדי לעשות עיגול, שבתוך העיגול יש לנו חשבון של 4 טפחים, 4 אמות, אז במילא אנחנו יודעים, אם מכאן ועד לכאן יש לנו 4, אז פי השלוש שלו יהיה לנו 12, נכון. אבל כדי לתת ריבוע, הריבוע הוא יותר, כיוון שאנחנו צריכים לשים ריבוע בתוך העיגול, אנחנו צריכים לשים ריבוע של 400 על 400, לכן החשבון יצא קצת יותר, ולכן לא יספיק 12. אומרת הגמרא, בוא נתבונן גם בזה, מכדה. כמה מרובה יותר על העיגול? רביע. כלומר, כלל בידינו שהריבוע יותר גדול מאשר העיגול ברבע. אם עשינו חשבון שעיגול של 400 על 400, אנחנו בעצם עושים שהחשבון שלו הוא יוצא 12, אנחנו צריכים להוסיף רבע, כי כך כלל בידינו שהריבוע יותר גדול מהעיגול ברבע. אם ככה, מספיק לעשות 16, ואין צריך לעשות יותר מ-16, איך הגענו ל-24? זה שואלת הגמרא. אם ככה, משיט סרסגי. אז הגמרא, הנמילה, מתי אנחנו אומרים שמספיק היקף של 16 אמה? כלומר, שאתה אומר שההבדל בין העיגול לבין הריבוע זה רק ברבע, אומרת הגמרא, בעיגול זה נופע מגודל ריבוע, כלומר, שהעיגול יוצא מתוך הריבוע. מה הכוונה בזה? כלומר, שהעיגול, שהרוחב שלו 400 על 400, ואתה שם בפנים את הריבוע, אז בזה אתה אומר לנו, ההבדל בפנים הוא בעצם בין הריבוע לעיגול, הוא יצא באמת רבע. אבל מה שיצא פה, יצא שהריבוע בעצמו יהיה קצת פחות מאשר 400 על 400. למה? משום ההבדלים של השפיץ, משום מורשה דיקר נתק, כמו שכבר אנחנו נראה. אבל אומרת הגמרא הקדושה, ריבוע זה נפיק מגוע העיגולה, כלומר ריבוע שיוצא מתוך העיגול, כלומר שאנחנו בעצם נבוא נשים בתוך העיגול, נצטרך לשים ריבוע של 400 על 400, אנחנו נצטרך להגיע לחשבון יותר גדול. זה לא ההבדל ביניהם יצא רבע, אומרת הגמרא, בעיית פה צריך שיהיה היקף הסוכה יותר גדול, משום מורשה דיקר נתק. אז לסיכום הדברים. כדי שנוכל לשים ריבוע של 400 על 400 בתוך עיגול, אנחנו צריכים קצת יותר מאשר רבע. ורבי יוחנן אומר לנו שזה בעצם יצא חשבון של 24. לכן הגמרא אומרת, גם לזה עדיין קשה לבוא להבין איך הגענו לחשבון של 24. אומרת הגמרא מכדי, כל אמתא בריבוע
אם טעות רחומשה באלכסונה, לכן למדת רמה בשיפסר נחי חומשה סגיה. אבל למה זה ככה? אנחנו יודעים כלל גדול בידינו, שתמיד האלכסון של הריבוע, האלכסון בעצמו הוא ב-0.4, כלומר יותר נכון ב-40% יותר גדול מאשר הריבוע בעצמו. כלומר, אם יש לנו בקרנות 4/4, כמה האלכסון שלו יצא? האלכסון שלו יצא 5.6. למה 5.6? כי בכל בעצם אלכסון יש לנו 0.4 יותר, כפול 4, 0.4 כפול 4, כמה זה יוצא? זה יוצא 1.6, 1.6 על פני 4/4, בסך הכל אנחנו נגיע ל-5.6. אז אם ככה יוצא מפה, בעצם שאלכסון מכאן לכאן זה 5.6. מה הזכרנו תמיד? שההיקף של העיגול הוא פי 3 מאשר מאשר הקוטר שלו. ואם הקוטר של העיגול בעצמו הוא 5.6, ככה הזכרנו, אז מה שיוצא מפה 5.6 כפול 3, יצא לנו 16.8, בלשון הגמרא, שיפסר נחי חומשה. אז מה יוצא מפה? יוצא מפה, כדי לעשות עיגול שתוכל להכניס בפנים ריבוע של 400/400, אתה לא צריך יותר מאשר 16.8. עדיין איך רבי יוחנן הגיע לחשבון של 24, כמו שנראה כעת בציור. אם זה הריבוע, יש לנו כאן ריבוע של 400/400, האלכסון שלו כאמור הוא 5.6, 5.6 כפול 3, יצא לנו 16.8, ואם ככה יוצא מפה בעצם שהאלכסון שלו זה 16.8, 16.8, אם ככה מספיק לנו 16.8, ולכן קשה להבין איך רבי יוחנן הגיע לחשבון של 24. אומרת הגמרא, לא דק. רבי יוחנן לא דקדק. רבי יוחנן אמר 24 בערך, הוא לא דקדק. אומרת הגמרא, קשה להבין. אם הוא דאמרין לא דק, פורטה. אתה יכול להגיד לא דקדק באחד, בחצי. לבוא להגיד שלא דקדק כל כך בהרבה. אומרת הגמרא, טובה, מי אמרין לא דק? בכזה חשבון גדול תוכל לבוא להגיד לנו לא דק. כלומר שההבדל פה בעצם הוא הבדל של 7.2. אפשר לבוא להגיד לא דק? זה קשה לבוא להגיד. אומרת הגמרא, אמר לאמור קשישה ברי דרב חמרה, ברי דרב חסדא לרב אשי. מסברת גברה בעמתה יתיב, לא כך, תלתה גברה בתרתה עמתה יתווה. אומרת הגמרא ככה, האם אתה סובר, כמו שאמרנו בתחילה, ש24 אנשים אמרנו שכל אדם יושב בתוך אמה אחת, ולכן בעצם ההיקף יצא לחשבון של 24 אמות, ודאי לא כך, אלא כל שלושה אנשים יוצאים בשביעים בשתי אמות. ואם ככה, כמה אנחנו עכשיו נגיע לחשבון? אנחנו עכשיו נגיע לחשבון של 16 אנשים, לא 24 אנשים, 16 אמות. 24 אנשים יושבים בתוך 16 אמות. ולכן זה באמת אפשר לבוא להגיד עכשיו חשבון. אומרת הגמרא, כמה אבו להו, כמה החשבון בעצם? שיצר, כמו שהזכרנו מקודם. אם אמרנו ש24 יושבים בתוך 24 אמות, ואנחנו כעת אומרים ששלושה אנשים יושבים בתוך שתי אמות, כלומר, אתה צריך לבוא ולהוריד פה רבע מתוך הדבר הזה, אתה צריך לבוא להוריד פה שליש מתוך הדבר הזה, שליש מתוך 24, זה עושה בדיוק 16, ולכן, כי זה 16 פחות 8, זה 24 פחות 8 זה 16, ואז אם ככה הגענו לחשבון של 16, אומרת הגמרא, אבל עדיין לא תגיע לחשבון שאמרנו, למה? כי אמרנו 5.6 כפול 3 זה 16.8, ועדיין קצת יש פה הבדל, אומרת הגמרא, וענן, שיפסר נחי חומשה בעינן. עדיין מה שאנחנו צריכים זה 17 פחות חומש, כלומר 16.8. גם אם אתה תגיד לנו ששלושה אנשים יושבים בתוך שתי עמות, עדיין לא נגיע לחשבון הזה. אומרת הגמרא, לא דק. אז אפשר לבוא להגיד לא דק. כלומר, רבי יוחנן לא דקדק, רבי יוחנן אמר 24 אנשים, שזה בעצם יוצא 16.8 עמות, הוא התכוון באמת ל-16, הוא לא דקדק. אומרת הגמרא, עדיין. אמו דאמרינן לא דק לחומרה, לכולם מי אמרינן לא דק? הרי כך, אם אנחנו אומרים ש24 אנשים יושבים ב16 אמות, אז אם ככה יוצא עם פה שהריבוע שאנחנו נכניס בתוך חשבון של 16 אמות זה קצת פחות מאשר 400/400. אם רבי יוחנן סובר שהסוכה המינימלית זה 400/400 ואתה לא תוכל להכניס ריבוע של 400/400 בתוך היקף של 16, כי זה פחות, משום שבעצם העיגול הוא בעצם קצת, יש לנו את הקרנות בצד, אי אפשר לבוא לעשות 16. אמרנו, מה החשבון? החשבון זה החשבון של האלכסון. מהו האלכסון? 16.8. יוצא מפה שאם אתה אומר לי 16 אמות, אתה מקל, וזה יכול לגרום מכשול לאנשים. אפשר לבוא להגיד לא דק, אם למשל דוגמה, היה יוצא שהחשבון הוא קצת יותר, למשל דוגמה, במקום 16.8, היינו אומרים 17 או 18, אפשר לבוא להגיד לא דק. בעצם שאדם יבוא יחמיר, יעשה קצת סוכה יותר רחבה. אבל לבוא להגיד שאפשר גם לעשות סוכה יותר צרה, כלומר רק ש16 זה קשה, כי רבי יוחנן אמר לנו 24, 24 כמו שאמרנו יוצא בחשבון, ל16 עמוד זה עדיין לא יוצא טוב. אומרת הגמרא, תירוץ, אמר לרב אשי, לרב אשי, לעולם גברה בעמתה יתיב. באמת,
אדם יושב בתוך חמה. ואכן, יש לנו חשבון של 24 אנשים. אבל בשונה ממה שאמרנו מקודם, אומרת הגמרא ורבי יוחנן, מקום גברי לא כך חשיב. כלומר, רבי יוחנן לא מחשיב את מקום הבני אדם. ונסביר. מקודם עשינו חשבון, שהחשבון הוא בעצם יוצא שההיקף הוא 24 אנשים, 24 אמות. אם ה-24 אמות, כמה יוצא לנו בעצם? יוצא לנו שהלחסון שלו בעצם זה יוצא הקוטר של אותו עיגול יוצא 8. כי ככה אמרנו תמיד שההיקף הוא פי 3 מאשר הקוטר. ואם ככה בעצם יוצא לנו שהקוטר מכאן לכאן זה 8, אנחנו נוריד בן אדם מכאן, בן אדם מכאן, כמה יצא לנו? אמה מכאן, אמה מכאן, יצא לנו 6. ואז אם ככה, שש כפול שלוש, יצא לנו בעצם 18. ואז יצא, כיוון שאנחנו הוצאנו את הבני אדם מחוץ לסוכה, מכאן בן אדם ומכאן בן אדם, יצא לנו בעצם שהקוטר של אותו עיגול זה 6 על 6, 6 על 6 בעצם יצא 18. אומרת הגמרא, אבל עדיין לא תגיע לחשבון, מה אמרנו? החשבון האמיתי בעצם הוא האלכסון של 5.6 כפול 3, שזה יוצא 16.8, ופה אתה הגעת לחשבון של כמה? של 18. שאומרת הגמרא, אם ככה, אבו להותמן 10, ואומרת הגמרא, בשיב שר, נחי חומשה סגיה, הרי אמרנו שהחשבון הוא מה שיוצא 16.8, זה החשבון האמיתי, ופה לפי החשבון, גם אם אתה תוציא בן אדם מכאן, בן אדם מכאן, עדיין יצא לך 18, ולא תגיע ל-16.8, אומרת הגמרא, אין שום בעיה, זה אפשר לא להגיד, היינו, זה לא דק, ולכו אומרה לא דק. כלומר, רבי יוחנן, לא תגדק, רבי יוחנן אמר לך, מקום של 24 אנשים בחוץ, שזה יוצא בסך הכל, כמו שאמרנו, הקוטר של העיגול יוצא 6 על 6, וזה קצת להחמיר, כלומר, שאדם לא יבוא לעשה בדיוק סוכה של 400 על 400, ועל ידי כך הסוכה שלו תהיה פסולה, לכן רבי יוחנן אמר לך, היקף של 24, שבסך הכל יוצא בפנים הקוטר של העיגול 6 על 6, וזה נקרא שהוא לא דק ולחומרה, ואפשר באמת להסביר כך. רבנן דה קיסרי אמרי, רבנן דה של קיסריה, חכמי קיסריה, עשו חשבון אחר לגמרי, והם סוברים שאכן הבני אדם יושבים בפנים, ואכן הקוטר בעצם יוצא 24, כמו שנראה כעת, שזה קצת קשה להבנה. אומרת אמר רבנן דה קיסרי, ואמרי לי, דייני דה קיסרי, יש אומרים שזה דייני קיסרי אמרי, עיגולה דה נפק מגור ריבוע ריבה, הכוונה בזה ככה, עיגול, שנחקק מתוך ריבוע, באמת השטח של העיגול קטן משטח של הריבוע, באמת ברבע, נכון ככה. אבל פה אומרת הגמרא, אנחנו עוברים לדף ח' עמוד ב', ריבוע דנפיק מגו עיגולה פלגה. אומרת הגמרא, אבל ריבוע שיוצא מתוך עיגול, כלומר אם אנחנו נכניס את הריבוע בתוך העיגול, יצא לנו חצי, ונסביר את הדברים. כלומר, אם אמרנו שההיקף הוא יוצא לנו בעצם 24, 24 אנחנו צריכים להכניס בפנים ריבוע של 4, ואם ככה, ריבוע של 4, יצא לנו אלכסון של כמה? אלכסון יצא לנו של 8. אלכסון של 8, כמו שכבר הזכרנו, כי בעצם זה 24 לחלק ל-3, אלכסון של 8. זה בדיוק תוכל לבוא ולהכניס ריבוע של 4 על 4. ונסביר גם כן למה. כי בעצם יוצא שהריבוע שיוצא מתוך העיגול הוא יותר קטן בשליש. ובעצם כמה זה שליש? בלשון הגמרא זה יוצא חצי. כי בעצם זה יוצא 8. ואז בעצם יוצא שההיקף של אותו, כלומר הקוטר של אותו העיגול, זה יוצא 8 על 8. ולכן, זה חשבון של דייני קיסריה, ולכן רבי יוחנן אמר 24. אומרת הגמרא הקדושה, ולא היא. זה לא נכון החשבון הזה. למה? דאכחזינא דלא הוה כולי. כלומר, באמת רואים שזה לא נכון. ההבדל הוא לא כל כך משמעותי בין הריבוע לעיגול, כמו שאנחנו אומרים, שההבדל הוא בחצי בלשון הגמרא, או בשליש בלשון הפשוטה יותר. כלומר, זה ודאי וודאי לא ככה. אלא החשבון הוא באמת יוצא בכמה? החשבון הוא, כמו שאמרנו, 5.6 כפול 3. כלומר, שאנחנו צריך להסתכל לפי הלחסון, זה בעצם מה שיוצא, כי באמת זה לא יוצא שתוכל להכניס בפנים 24 אנשים בהיקף, כי זה לא 24 אמות, אלא החשבון הוא קצת פחות, כמו שאמרנו, החשבון. כעת הגמרא תביא לנו עוד כמה הלכות בהלכות סוכה, כמו שנראה כעת. אמר רבי לוי משום רבי מאיר. שתי סוכות של יוצרים. מה הכוונה סוכות של יוצרים? בזמנהם היו אנשים שמכינים קדרות, מכינים כלי חרס, היו יוצאים לשוק, היו בונים לעצמם מין בית. הבית בעצם היה כולל שתי חדרים. חדר אחד בחוץ, שזה משמש כן תצוגה, זה מקום של יוצרים, שם היו עושים את היצירה, וחדר אחד בפנים, שם אותו אדם שהוא מתעסק עם הקדרות, היה יושן שם. זה בעצם נקרא שתי סוכות של יוצרים. אז זו לפנים, זו הכוונה חדר לפנים מחדר, הפנימית אינה עסוקה, כלומר, למרות שאת הפנימית הוא עשה עם שכך, כהלכתו והכל בסדר גמור, אבל כיוון שהוא דר שם כל השנה, כלומר הוא שם לשם כל הקיץ, הוא נמצא שם, ולכן אין לו היכר בדבר הזה, לכן הפנימית היא לא נקראת סוכה. גם אם הכל כשר ויש פה בעצם שכך והכל טוב, זה לא נקרא סוכה. אומרת הגמרא, וחייבת במזוזה, כלומר בחדר הפנימי חייב לשים מזוזה, כי זה נקרא בית, כי הבן אדם שם גר שם כל הזמן.
והחיצונה סוכה, כלומר, אם הוא החליט לשבת בחיצונה, כמובן כשיש סכך, אז החיצונה נחשבת לסוכה, ופטורה מן המזוזה, כיוון שהיא לא משמשת לדירה תדיר, אלא היא עשויה, כמו שהזכרנו, רק להיכנס ולצאת דרכה, אז לכן החיצונה נחשבת לסוכה. שואלת מה השאלה? והמי? למה אנחנו נגיד שהסוכה, החיצונה פטורה ממזוזה, אומרת מה, תהב החיצונה כבית שער של הפנימית, ותתחי במזוזה? הכוונה בזה ככה. מה זה בית שער? בית שער, הכוונה, זה בית שהוא בעצם משמש כמו פתח מעבר לבית פנימי יותר ממנו. כלומר, יש את זה הרבה פעמים בווילות, יש מין כזה בית כזה קטן, ודרך הבית הזה נכנסים לבית היותר גדול. זה נקרא בית שער. ובית שער, אנחנו יודעים לפי ההלכה, שזה כן חייב במזוזה מדי רבנן. אז למה לא נגיד שאותה סוכה החיצונית של אותם יוצרים התחייב במזוזה? אז הגמרא, משום דלא קביעה. הכוונה בזה ככה. כיוון שהסוכות האלו הן לא קבועות. שכלומר, גם הפנימית היא בכלל לא קבועה, למה? כיוון שהרבה פעמים אדם עוזב את אותה מקום, הולך לבית שלו הקבוע יותר לאכול שם ולגור שם, ולכן המקום הזה לא נחשב כמקום קבוע, ולכן זה לא יכול לבוא ולהפוך את הבית שער למקום של בית שער. בית שער של בית קבוע התחייב במסוכה, במזוזה מדי רבנן. אותו בית שער של סוכת היוצרים לא יכול לחייב אותו במזוזה מדי רבנן, ולכן זאת הסיבה שהחיצונה פטורה מן המזוזה. סתנו רבנן. גנבח. גנבח. זו סוכה של כמה בני אדם שכבר נראה את ההלכה שלהם, שזה הכוונה סוכת גויים, הכוונה גויים שעשו כדי לדור שם עם אות החמה, כמובן לא לשם סוכה, לא לשם כלום, סתם עשו סוכה בשביל לגור שם. סוכת נשים, כלומר נשים עשו את הסוכה כדי לדור בה עם אות החמה, סוכת בהמה, הכוונה סוכה שעשו אותה לצורך בהמות, סוכת קוטים, הכוונה סוכה שעשו אותה קוטים, הכוונה זה בדומה לגויים, קוטים נקראים גרי עריות, סוכה מכל מקום, כשרה או מלבד שתיהם מסוככת כהלכתה. כעת הגמרא תסביר לנו את כל הברייתא הזאת שאנחנו נראה כמה הלכות. ראשית כל, יש לנו פה את הדין של גנבח שזה גויים, נשים, בהמה, קוטים. זה במשנה, הברייתא למד אותנו שזה כשר. חוץ מזה הברייתא מוסיפה לנו פה עוד שתי פרטים. מוסיפה לנו פה פרט אחד של סוכה מכל מקום ופרט של מלבד שתיהם מסוככת כהלכתה. כעת הגמרא מברר את הפרטים. אומרת הגמרא, מהי כהלכתה? ראשית כל, מה שאתה אומר לי, שתהיה מסוככת כהלכתה, מה הכוונה בזה? אומרת הגמרא, מהו חיסדא, והוא שעשה לצל, כלומר שעשו את אותה סוכה של הגנבח האלו לשם צל, לא סתם בשביל להסתיר את המקום, להסתיר את היושבים שם, אלא כדי שיש שם מקום כדי צל, לכן אתה גג, אפילו שלא התכוונת ולא אמרת לשם מצוות סוכה, אותה סוכה כשרה. אומרת הגמרא, סוכה מכל מקום, שאתה אומר לי, גם זה כשר להטוי המים, מה הוספנו פה? אומרת הגמרא, להטוי סוכת רקבש. מה זה סוכת רקבש? לתנו רבנן, סוכת רקבש זה סוכת רועים, רועי צאן הכוונה, שהם יושבים בשדה כדי לשבת, כדי שיהיה להם צל, כדי לשמור על הצאן שלהם. סוכת קייצים זה סוכה של בני אדם שמתעסקים עם קציות, קציות הכוונה תענים. סוכת בורגנים, סוכה שעשו אותה שומרי העיר. סוכת שומרי פירות, לכוונה שעשו אותה שומרי הקרמים והגינות. סוכה מכל מקום כשרה, ובלבד שתהם סוככת כהלכתה. אז בכל אופן, מה שאמרנו מקודם, סוכה מכל מקום, זה הוספנו את הסוכת רקבש. ראשית כל, עוד פעם על אותו ברייתא אנחנו מבררים, ואז נבוא ונחזור. אומרת הגמרא, מהי כהלכתה? מה אתה אומר לי שבסוכת רקבש הזה זה צריך להיות מסוכך כהלכתה? כלומר, מה באת ללמד פה? אמר רב חיסדא, והוא שעשה לשם צל. כלומר, ראשית כל, זה צריך להיות לשם צל, ולא כדי להגן על היושבים שם. אומרת הגמרא, סוכה מכל מקום להטוי המי? אומרת הגמרא, להטוי סוכת גנבח. כלומר, ככה. הברייתא של סוכת רקבש, הוא בא ואומר לך, גם סוכת גנבח כשרה. הברייתא של סוכת גנבח בא ואומר לך, גם סוכת רקבש כשרה. אומרת הגמרא, מה הכוונה בדברים האלו, מה הפירוש? אומרת הגמרא כך, אי תנא דגנבח, כלומר, הברייתא שכתוב בסוכת גנבח, הוא היה יותר ברור לו שהסוכה הזו כשרה. ולכן אני אומר לך, זה ההלכה פשוטה, ואני מוסיף לך, שתדע לך שגם סוכת רקבש, זה שזה חידוש יותר גדול, גם זה כשר. אומרת הגמרא כך, אי תנא דגנבח, עלי מלא גנבח משום דקביע. כלומר ככה, סוכת גנבח זה יותר קבוע, כלומר עושים אותם בשביל שזה יעמוד הרבה זמן. ולכן הוא עושה את זה בצורה מפורשת, כלומר לכן אמר בפירוש, סוכת גנבח כשרה. וקטנה, מכל מקום, להטוי רקבש דלא קביע. כלומר, סוכת רקבש זה לא דבר שהוא קבוע. כלומר, רואה צאן שהולך לראות את צאנו, הוא לא כל הזמן רואה באותו מקום. אז אכן הוא שם את הסוכה פה לזמנים, לפרקים קצרים, לאחר מכן הוא יבוא ויעביר את זה משם. בא להגיד לך שהסוכה הזו כשרה, אבל מה יותר חידוש? יותר חידוש זה רקבש, מה יותר פשוט? גנבח. אומרת הגמרא, והתנא דרקבש, כלומר, התנא ששנה את הברייתא השנייה של סוכת רקבש, אומרת הגמרא, עלימא לרקבש, כלומר, יותר ברור לו להתיר סוכת רקבש.
למד בני חיוב ענינו, מה מדובר שם? מדובר שם סוכת רוהים, סוכת קייצים, בורגנים ושומרים, שזה בעצם סוכה של אנשים יהודים שחייבים בסוכה. אז זה בעצם בא להגיד לנו, זה יותר פשוט שהסוכה הזו קשרה. ותנה מכל מקום בא ואומר לך, תשמע, גם סוכה מכל מקום זה קשר, לתוי גנבח, זה לא בני חיוב ענינו, כלומר, כמו שהזכרנו, סוכת גויים, סוכת נשים, סוכת בהמה, סוכת כותים, זה לא אנשים בני חיוב, שאותם הסוכה הזאת יכולה בוא להגיד לנו בעצם שזה סוכה. ובכל זאת הוא בא ומחדש לך זה קשר, לכן הוא בא ומוסיף, מה יותר חידוש בשבילי? יותר חידוש בשבילי זה אנשים שהם לא בני חיוב. מה פחות חידוש בשבילו? זה אנשים שהם כן בני חיוב, רק בש. אז כל אחד יש לו את החידוש שלו, חזקים וברוכים תהיו, מסורות טובות, ישועות ונחמות.